שלום לכולם, אנחנו בשיעור גאולה ומשיח קצר. מה יקרה לעתיד לבוא עם כל אומות העולם? יש כאלה שמדברים על כל מיני קטסטרופות בעולם, על כל מיני הרג המוני. האם זה באמת מתאים לרוח התורה? הרבי מלך המשיח מסביר שבאמת עניין הגאולה הוא תיקון כל העולם כולו. בתיקון של העולם, המצב שהעולם עובר למצב הרבה יותר טוב, גם אומות העולם השתתפו, גם הגויים השתתפו. וחז ושלום לומר שבגאולה ימותו כל הגויים וכאלה אמרות שאין להם שום קשר עם התורה. התורה דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. התורה שלנו היא תורת שלום, תורת אמת, תורת אמונה, תורת חיים. ולכן בעצם בזמן הגאולה לא רק שחז ושלום לא יקרה דבר רע לכל הגויים, אלא הפוך. כל הגויים יצטרפו אלינו ויעבדו את השם יחד. ונהיה בשמחה גדולה כולנו יחד, יחד עם הגויים, והגויים ילמדו מאיתנו, אנחנו בעצם נהיה אור לגויים. ידע אלם, ידע אלם, ידע אלם, הוא ידע אלם, הוא ידע אלם, הוא ידע אלם, הוא ידע אלם. אז חז ושלום, כשאנחנו מדברים על הרג חז ושלום, המוני או משהו כזה כלפי הגויים, ואומנם לפעמים יש מצבים, וככה מובא בשולחן ערוך, שכאשר ישנם אויבים שבאים על גבולות ישראל במקום של יישוב של יהודים, חייבים לצאת ולהגן על היהודים. אבל חוץ מזה, בעניין הגאולה, זה הולך להיות שלום בין כל אומות העולם. באותו הזמן, אומר הרמב״ם, לא יש שם לא רעב, לא מלחמה, לא קינה ולא תחרות, אלא יהיה כל עסק העולם לדעת את השם בלבד. בעזרת השם נזכה לזה בגאולה האמיתית והשלמה, תכף מיד ממש. Oh, ina, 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 na, na, da, ina, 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 da. Oh, ina, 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 na, na, da, ina, da, da, da. Oh, ina, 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 na, na, da, ina, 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 da. Oh, ina, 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 na, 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 ina.